שלום חברים, הפעם נסביר ממה נובעים הרגלים. האם, ממה הם נובעים? וכמובן מה לעשות איתם. אז בואו נתחיל להסביר קודם כל מה זה הרגלים רעים. הרגלים רעים. הרגלים זה דברים שאתה רגיל לעשות אותם, עושה אותם מתוך הרגל שוב ושוב באופן אוטומטי. זה יכול להיות הרגלים מחשבתיים, זה יכול להיות הרגלים התנהגותיים, דברים שאתה רגיל לחשוב בצורה מסוימת, רגיל להתנהג בצורה מסוימת, זה נקרא הרגלים. מה זה נקרא הרגלים רעים? הרגלים רעים זה הרגלים, דברים שאתה רגיל לעשות או לחשוב, אבל שהם רעים לך, שאתה לא מרוצה מהם, אתה רגיל לחשוב בצורה מסוימת ואתה לא מרוצה מהצורה שאתה חושב. אתה רגיל לעשות משהו ואתה לא מרוצה מה שאתה עושה, זה נקרא הרגלים רעים. עכשיו, במה הם נוצרים? אז מה שצריך לדעת זה שכל הרגל, לפני שהוא הפך להיות הרגל, לפני כן הוא לא היה הרגל, לפני כן הוא היה אירוע חד פעמי. בן אדם לדוגמה שרגיל לעשן, הוא לא תמיד היה רגיל לעשן, ומתי שהוא ישן את הסיגר הראשונה. מה שקרה זה שמתישהו האישון הפך להיות הרגל. עכשיו, למה זה הופך להיות הרגל? איך הרגל הזה נוצר? עד כדי כך שהוא כבר הופך להיות הרגל רע, ובן אדם לא רוצה אותו ועוד סיפור, אז אפשר לתת לזה הרבה הסברים, אבל יש עוד הסבר. ההסבר הוא שהמוח של הבן אדם כדי לשרוד צריך להתרגל לעשות דברים. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם בן אדם כל פעולה שהוא היה עושה, לפני שהוא היה עושה אותה, הוא היה חושב, האם היא טובה לי, האם היא לא טובה לי, כל פעם לפני שהוא שותה מים, הוא היה מנתח, רגע, אני אמור לשתות מים, הוא אמור לשתות אבן. איך אתה יודע שלא שותים אבן? כי התרגלת ששותים מים ולא שותים אבנים. איך אתה יודע שמים יש בברז? כי ככה התרגלת, אוקיי? איך אתה יודע ללכת? אתה חושב איך אתה הולך או שאתה הולך באופן אוטומטי? באופן אוטומטי, אבל בפעם הראשונה שאתה עמדת, הייתה פעם ראשונה שהתחלת ללכת, זה כבר הפך להיות הרגל. מה שאני בא לומר זה שהמוח כדי לשרוד צריך להתרגל לעשות דברים. הוא לא יכול כל הזמן לחשוב על הכל מחדש, אז הוא מתרגל. ומה שקורה זה שהרבה דברים בן אדם עושה אותם פעם אחת, והם עושים לו טוב, ויכול להיות שביחס לאותה נקודת זמן שהוא עשה אותם בפעם הראשונה, או שהוא חשב את זה בפעם הראשונה, זה באמת היה טוב. אבל מה שקורה זה, שאתה עושה את זה, ואתה עושה את זה וזה טוב לך, ואתה עושה את זה וזה טוב לך, ואתה עושה את זה וזה טוב לך, עד שזה כבר לא בדיוק טוב לך, לדוגמה, נגיד בן אדם, ילד, אוקיי, הוא לא רוצה ללכת יחף, מה הוא עושה? נועל נעליים, עד כאן זה הגיוני, נעליים. האם זה טוב לו שיהיה לו נעליים? כן, יש לו נעליים, ואז הנעליים הכי טובות, והנעליים הן נוחות לו, והכל טוב. אבל מה קורה? הילד גדל, הגוף שלו גדל, הנעליים כבר לא מתאימות. זאת אומרת שהנעל הזאת הייתה טובה לתקופה מסוימת בחיים שלך, היום היא לא טובה. אתה יכול לקנות חולצה, ומאוד טוב לך איתה, אבל אחר כך יש עונה אחרת בשנה, והחולצה הזאת לא טובה לך, למרות שאתה כבר רגיל ללכת איתה, אבל זה מתאים רק לתקופה מסוימת. אבל מה שקורה זה שכשבן אדם מודע לזה שהוא פועל מתוך הרגל, אז הוא יכול לשנות את ההרגל. אבל אם בן אדם עשה פעולה שהיא עשתה לו טוב, ואז הוא עשה את אותה פעולה והיא עשתה לו טוב, נגיד הוא נכנס לזוגיות והזוגיות עשתה לו טוב, ואז הוא היה בזוגיות הזאת שנה והיה לו טוב, ואז הוא היה בזוגיות הזאת 5 שנים והיה לו טוב, אבל מתישהו זה הפסיק לעשות לו טוב. למה? כי הוא השתנה, כי הבן זוג שלו השתנתה, כי הבן זוג השתנה, משהו השתנה, הבן אדם מתחיל מקום עבודה, זה טוב לו, אבל מתישהו זה כבר לא מתאים לצרכים. אתה קונה רכב, זה לא מתאים לצרכים שלך, אתה עכשיו אולי לא צריך רכב כל כך גדול, אולי אתה צריך רכב גדול, אתה גר בדירה, אולי זה מתאים לתקופה מסוימת, אולי זה לא מתאים לעכשיו. אז בקיצור, ההרגלים נוצרים בחלקם הגדול מזה שבן אדם התחיל לעשות משהו שעשה לו טוב. הרגלים רעים נוצרים מזה שבן אדם התחיל לעשות משהו שעשה לו טוב, והוא עשה את זה שוב ושוב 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 כי זה עשה לו טוב, עד שהוא התרגל לעשות את זה, וזה הפסיק לעשות לו טוב. למה זה הפסיק לעשות לו טוב? מהרבה סיבות. כי יש אלטרנטיבות יותר טובות, כי זה התחיל להזיק, לא ניכנס עכשיו ללמה הרגלים הרעים הם רעים. אבל גם הרגלים הרעים הם פעם היו טובים, הם הפכו להיות רעים. הם הפכו להיות הרגלים והם רעים. ולכן צריך לדעת את זה. אוקיי, הרגלים רעים התחילו בדברים טובים. אז מה הפתרון? אז איך נגמלים מהרגלים רעים? אז מה שעושים זה לוקחים את הפעולה, את ההרגל, ושואלים מה אני רגיל לעשות. אני רגיל לעשן. למה אני רגיל לעשן? איך זה התחיל? מה, לאו דווקא איך זה התחיל במובן ההיסטורי של מתי ישנתי פעם ראשונה, אלא מה, האם באמת טוב לי לעשות את הפעולה הזאת? האם אני רובוט?
אין לי בחירה חופשית או שיש לי. בהנחה שיש לי, אני בוחר לעשן. אם באמת טוב לי כרגע לעשן, טוב לי כרגע לעשות את הפעולה הזאת, טוב לי באמת לחשוב ככה, נכון לי לחשוב ככה, טוב לי לחשוב ככה. בוא ננתח את זה. רק כשבודקים את זה, אז הרגלים הרעים ניתן לשנות אותם. ועוד פעם, איך בודקים, מה בודקים, זה עוד סיפור. אבל המהות של העניין היא שהמוח כדי לשרוד צריך לעשות דברים מתוך הרגל, וככה נוצרים הרגלים. כי אתה עושה פעולה שעושה לך טוב, ואז המוח אומר, תזכור, כל פעם שתהיה עצבני, לך תעשן. כל פעם שתהיה עצבני, לך תאכל מתוק. כל פעם שאתה עצבני, לך תעשה סקס, משהו כזה, אוקיי? ואז המוח מתרגל. אז זה כבר הופך להיות מחשבה אוטומטית, פעולה אוטומטית. ואין בזה שום פשע לצורך העניין, אלא מה? צריך לקחת אחריות, לשאול, האם באמת זה עושה לי טוב, וכו' וכו' וכו'. וככה אפשר לצאת מכל ההרגלים הרעים, ושיהיה בהצלחה.